אחת קרן פנסיה, אחת קרן עוד משהו. פנסיה זה נשמע לך גם לאזרחות. כן, אבל אם אני לא... קיצר זה בעייתי. אני לא להעביר את זה כאילו. כן, זה הבעיה. אתה אמרת לי שהכל יהיה נחמד. ידעתי שזה יכאב, יזרחי עליי. יבח עמוק בתוך הננס, ונזרום רחוק מפה, רחוק עכשיו, רחוק. לא, ההורים שלי אמרת שהכל יהיה נחמד, חשבתי שאת טובה אליי. יבח כמו שלא ידעת מה זה יד, ואהבה זורמת לה, זורמת לה, זורמת לה. כאילו אני אוכל תקף. עכשיו אחי, אכלתי סלט כל יום. למה?